הומוריסטיקה, תראי. בעולם ישנו כלב שדומה לאדם, בין שתי רגליים הוא, ונובח על היהודים, ונושך. מזה בטח ידוע לכם. נסתר, היה יורה בהם. נו, שאל היטלר, את מבינה? צפיק, לא? תחשבי שמכל האנשים האלה שכולם רצו להגן לארץ ישראל, רק את הגעת. אבל כנראה שלא כל הורה מאש לשלוח ילדה לבד בלי ההורים לארץ. אני הייתי מספיק טיפשה לא להבין שאני לא אראה אותם.